קודם כל, נדב באמת תיאר את הרקע העובדתי בכישרון רב, אני רוצה להעיר כמה נקודות. קודם כל, אמרה נכון חברתי, העניין נידון בבית המשפט, אבל אני חייב, אני נדהמתי לשבת פה עכשיו ולשמוע שפרוטוקולים הועברו למבקר המדינה. נמצא בידי תצהיר של רשות מקרקעי ישראל שהוגש לבית המשפט המחוזי בהליך של, בעצם של חופש מידע. אני מצטט, אין בנמצא פרוטוקולים, החלטות או מסמכים אחרים כפי שמבוקש על ידי העותרת. אנחנו ניהלנו הליך של שנה מול רשות מקרקעי ישראל ובו ביקשנו את הפרוטוקולים. אז יש פרוטוקולים או אין? אני עכשיו שומע שפרוטוקולים קיימים והועברו, אני קצת בהלם, או שהוגש תצהיר שקר, אני חלילה להאשים, או שעכשיו יש פה איזושהי טעות. זו נקודה שחייבת להתברר. יש את המילה אחרים, השאלה מה זה האחרים. אנחנו ביקשנו פרוטוקולים. יש סעדים מוגדרים שמבוקשים, אז תגדיר מה. ביקשנו פרוטוקולים שנוגעים להליך שינוי הזכויות, העברת הזכויות ושינוי הייעוד. יכול להיות שיש פרוטוקולים אחרים שאנחנו לא יודעים עליהם. אני בכל מקרה, במעמד הזה, אשמח לקבל את אותם פרוטוקולים. את ההחלטה בשנת 2005 בוודאי שקיבלנו. את ההחלטה קיבלנו, ואני אגע, אני אגע בתהליך מול הרשות. פרוטוקולים עם עניין, אם אפשר רק לומר כך. תראו, ההחלטות של רשות מקרקעי ישראל, הפרוטוקול עצמו, הדיון עצמו, שהוא דיון פנימי, הוא חסוי. אנחנו נותנים את ההחלטות, ואת ההחלטות הוא עבר חומרה במסגרת עתירה. מה חסויות? אתם גוף ציבורי מבוקר. אז אני אשמח. רגע, אם זה חבר כנסת רגע, אני אשמח, אני אשמח אם תאמרי לנו איזה פרוטוקולים כעת נתתם לנו ומאיזה תאריכים ובאיזה עניין, מפני שלא בנמצא אצלנו כאלה. אדוני, אנחנו העברנו למר יוסי סיוון את דיסקים פשוט עם העתקי כל התיק, כל התיק, כל תיק הנכס שרשום ברשום מקרקעי ישראל הוא עתק לגבי דיסק, והחומר הזה בשלמותו הוא עבר למשרד המבקר. רק שהפרוטוקולים, הוא יושב כאן, הוא יושב כאן והוא יאשר את דבריי. למיקרופון, רק בבקשה למיקרופון. אנחנו אומנם קיבלנו את הדיסק, חסרים מסמכים רבים מאוד בתוך התיק, כולל פרוטוקולים וחוות דעת משפטית.